האורחים הבאים שלי קצת קשה להציג לכאורה אנשים נורמליים ורק לכאורה לשאול את עצמם את יודע מה הם עושים? מה? יש להם תחביב מאוד מוזר, גיטרה תבהיר, הם מנגנים על כאילו גיטרה. יש עכשיו ממש פעמים האלה תחרות של אתר נאנה על הדבר הזה. אוקיי, אפלו, את מנהלת התחרות שרון ארד ושניים המתמודדים אלכס שרבוקוב ואייל לוי. שלום לכם. קודם היא לא נורמלית, ברשותכם. אוקיי? קודם היא נורמלית. מה זה התחרות הזאת? ערב טוב. התחרות הזאת מסתבר עם משהו עולמי. זה כבר מתגלגל למעל 10 שנים. מתקיימת תחרות בפינלנד בכל שנה. משוגעים לדבר, כל מי שיודע לנגן ולא יודע לנגן. איפה זה התחיל לדבר הזה? זה אנשים שכאילו שמים להם ברקע מוזיקה והם עושים כאילו מנגנים על גיטרה. תכף אנחנו נראה את זה, זה לא מדהים. איפה זה התחיל? זה מאוד מחקרתי, לא יודעים בדיוק איפה זה התחיל, אבל זה מתקיים בעולם בדרך קבע, בתחרויות, ובאינטרנט אפשר לראות את זה. מוטורולה ולנה 10 החליטו לקחת את הפרויקט, להביא אותו לארץ, ומאוד לדבר לקהל צעיר ולנוער, ולבטא את זה, לבוא בכל לנגן בו הצלחת, לבוא ולעשות את זה. אוקיי, עכשיו אתה המשטרה והצערות על הכזה. איך אתה הגעת לדבר הזה? לפני משהו כמה חודשים, הסתכלתי באינטרנט, ראיתי את התחרות שהייתה בפינלנד ב-2006, תחרות מטורפת, אנשים שעושים שואו אדיר, פשוט אדיר, ותפסתי. ואני חושב שזה טוב, זה לא טוב, זה דבר אמיתי, זה לא זה השאלה אנשים, יש על אחד מהגיטריסטים הגדולים שעמד שהבית שלו בתוך משרד תחבורת העמד ועשה ככה עם גיטרה, יש דברים מדהימים בדבר הזה, אתה גם כן מתבלט על התופעה הזאת, יש רגע? אני לא מכיר פה פתרון מטה בדרך כלל, שיש גיטרה של אותו הסאונד, ופים ברקע, ואתה לא שפוך יחד, זה ככה. אני לא מכיר סיבות מטה אם הקטע הזה שאתם עושים פאנקים ניתן לתרבות, עושים לי פעם ביחד. ומה זה? בואו נראה את הדבר הזה, בואו נראה תהיה פה את הדבר. אוקיי, תנו לנו, תנגנו, בואו תסביר לי, מה עושים עומדים ככה? עומדים ככה, אתה לובש גיטרה. אני מרים את הרצפה, אתם מרים את הרצפה. אני אבל מוכשר מאוד בשתי ידיים. קודם כל, לפני אתה מכוון את הפדל שלך, וזה שהסאונד שלך טוב, אתה צריך לקבל משהו אחר שלך בזה. עכשיו קודם כל, יש פה את המפתח, שאתה בודק קצת. אתה בודק איזה ספייס נותנים לך לערב, ואתה שם שיר, ומתחיל לנגן. בואו תשימו לו שיר, שיתחיל לנגן, בבקשה, שימו לו שיר. עכשיו אתה, שימו לו את השיר שלו. תודה רבה לכם. זו תחרות אמיתית, זה לא צחוק. תשלחו לאתר לאן השופטים שם מוזיקאים, נכון? לפי איכות הנגינה ולפי בחירת הגולשים. תודה רבה לכם, אייל לוי ואלכס שרבוקוב.